פרק כף דלת. ואל משה אמר, עלה אל אדוני אתה ואהרון נדב ואביהו ושבעים מזקני ישראל, והשתחוויתם מרחוק. וניגש משה לבדו אל אדוני, והם לא ייגשו, והעם לא יעלו עמו. ויבוא משה ויספר לעם את כל דברי אדוני ואת כל המשפטים. ויען כל העם, כל אחד, ויאמרו, כל הדברים אשר דיבר אדוני נעשה. ויכתוב משה את כל דברי אדוני, וישכם בבוקר, ויבן מזבח תחת ההר, ושתים עשרה מצבה לשנים עשר שבטי ישראל. וישלח את נערי בני ישראל, ויעלו עולות, ויזבחו זבחים שלמים לאדוני פרים. ויקח משה חצי הדם, ויישם באגנות וחצי הדם, זרק על המזבח. ויקח ספר הברית, ויקרא באוזני העם, ויאמרו, כל אשר דיבר אדוני נעשה ונשמע. ויקח משה את הדם, ויזרוק על העם, ויאמר, הנה דם הברית אשר קראת אדוני עמכם על כל הדברים האלה. ויעל משה ואהרון נדב ואביהו ושבעים מזקני ישראל, ויראו את אלוהי ישראל, ותחת רגליו כמעשה לבנת הספיר וכעצם השמיים לטוהר. ואל אצילי בני ישראל לא שלח ידו, ויחזו את האלוהים, ויאכלו וישתו. ויאמר אדוני אל משה, עלה אלי ההרה והיה שם, ואתנה לך את לוחות האבן והתורה והמצווה אשר כתבתי להורותם. ויקום משה והושע משרתו, ויעל משה אל הר האלוהים. ואל הזקנים אמר, שבו לנו בזה עד אשר נשוב עליכם. והנה אהרון וחור עמכם, מי בא על דברים ייגש עליהם. ויעל משה אל ההר, ויחס הענן את ההר. וישכון כבוד אדוני על הר סיני, ויחסהו הענן ששת ימים. ויקרא אל משה ביום השביעי מתוך הענן. ומראה כבוד אדוני כאש אוכלת בראש ההר לעיני בני ישראל. ויבוא משה בתוך הענן, ויעל אל ההר, ויהי משה בהר 40 יום ו40 לילה.